אז עכשיו בעצם הגענו לשלב האחרון שלנו, להכנת הסוגר של השרשרת, וזה מתבצע בצורה כזו. ניקח את שתי קצוות השרשרת בצורה כזו, אחת אל מול השנייה, מקבילות, וניקח פיסת חוט, אחת מהשאריות שנשארו לנו, ונעביר מתחת. עכשיו ניקח את קצה ימין, נעלה אותו מעל חוטי השרשרת, את קצה שמאל נעלה מעל קצה ימין, מתחת לשרשרת, ודרך הלולר. נמתח. עכשיו אותו הדבר, מצד שמאל. צד שמאל עולה על ימין, ימין עולה על שמאל, מתחת לשרשרת, יוצא דרך הלולר. נמתח. את הקשר הזה נעשה מספר פעמים, 5-6 פעמים. ככה זה נראה. ופשוט נגזור את השאריות ונשרוף אותם. וקיבלנו סוגר מתכוונן. אפשר למשוך, להרחיב ולענות בכל אורך. ובעצם בזה השרשרת שלנו מוכנה. פה נראה אותה מקרוב. דוגמה מהממת שכבר מוכנה לנו.